באתי לסדנה הזאת כי גלית משכה אותי מאוד מאוד חזק. החיבור החזק שלה להדרכה הביא אותי לרצות מאוד מאוד להתחבר להדרכה שלי, ונראה לי שזו הדרך הנכונה והמתאימה ביותר. הסדנה הזאת היא מדהימה. מה שכיף בה זה החוויה של לחוות את הרגשות, לחוות את הדברים ברמה של כאן ועכשיו, לא לדבר בכאילו ולא רק לדבר בתיאוריה, אלא פשוט לעשות את זה. והתהליכים מדהימים, הכל פשוט מדויק, ואני חושב שזה המקום שלי. תודה רבה.